פשוט מורנו הרב, בא להיפקד מושבו, השם ישמרו וחייהו, בעזרת השם, השם יצליח דרכו. ומה עשה שהיה? כך היה. ראו בן, בחור ישיבה, היה בבין הזמנים. אבא שלו קנה לו בגלל שלמד טוב במשך הזמן, להשתמש רק בבין הזמנים. אופניים חשמליות. אמנם לא כדאי לקנות כאלה דברים, זה סכנה גדולה, אבל על כל מקרה קנה אופניים חשמליות בסך חמש אלף שקל. טוב, ההוא תקופת בין הזמנים, יש גם כן ישועת בין הזמנים, היה מגיע כל יום לישיבה ללמוד. אחד מהימים, שמעון, חברו, גם כן הגיע, היה לו יכול להיות אופניים רגילות, לא משנה מה. הוא בא, הגיע לישיבה. עכשיו, מחוץ לישיבה היה כמו איזה, את הברזלים האלה, מה ששמים כדי לקשור שם את האופניים. אז הגיע יום אחד שמעון לישיבה, והוא רואה שכל הברזל היה מלא באופניים. אז לא היה לו איפה לקשור את האופניים. מה עשה? לקח את החבל וקשר אותו על האופניים של ראובן. לא היה את העמוד, קשר אותו על האופניים של ראובן. טוב. לקראת סוף הלימוד, שמעון יוצא מהישיבה, פתאום רואה את הדוד שלו, צופר לו. מה נשמע, אה, מה קרה? קניתי אותו חדש. בוא, טסלה חדשה, בוא ניקח אותך לסיבוב מטוס, יאללה, בוא, נעשה אותך סיבוב ב... טוב, ההוא אומר לו, בסדר. לקח אותו, התחיל לעשות איתו סיבובים, ככה, עד שבסוף לקח אותו לבית, ההוא שקע מה... ראובן שבא לצאת מהישיבה, יוצא מהישיבה, רואה שהאופניים שלו קשורות לעמוד, ומצד שני קשורות לאופניים אחרות. <laughs> הוא לא, לא יכול לצאת, להוציא את האופניים שלו. מה יעשה? טוב, כפרת עוונות, מה יעשה? הלך לבית שלו, אמר טוב, מחר נראה של מי זה האופניים האלה, <laughs> לא יודע, לא היה אף אחד כבר, הוא נשאר ללמוד, לא, לא היה אף אחד שם. למחרת, מגיע לישיבה, הישיבה הייתה ממוקמת במקום שלא היו כל כך הרבה אנשים ככה בלילות, מחרת מגיע בישיבה, אין אופניים. לא זה ולא זה, אין אופניים. עד שהצליח לשמוע פה, oh, שומע מישהו שאומר, גנבו לו את האופניים, אה רגע רגע, מה גנבו לך את האופניים? כן. איפה היו האופניים שלך? קשרתי אותם, אה אתה קשרת את האופניים? עם האופניים שלי. אמר לו, כן, בגללך גנבו לי את האופניים. אז אמר לו, אדוני, אתה עשית לי נזק פה, גרמת לי את הנזק הזה, בגללך גנבו לי את האופניים, 5,000 שקל. רוצה את הכסף של האופניים. שמעון, שמעון אומר לו, מה, מה אתה רוצה? גרמה, גרמה ונזיקים, פטור. בסדר, גרמה. אמנם פטור בידי אדם, בחייו בידי שמיים, אמרנו כמה פעמים את זה, אבל אמר לו, אני פטור מלשלם. הוא בא ואומר לו, נכון שגרמה ונזיקים פטור, אבל ברגע שאתה קשרת את האופניים, אתה בעצם השתמשת באופניים שלי. ברגע שאתה השתמשת באופניים שלי, אתה, זה לא גרמה. לא אתה גרמה. כבר נהיית שואל. שואל שלא מדעת, גזלן. שואל גזלן, לא משנה מה, אתה בעצם עשית שימוש באופניים, ואתה לקחת לי את האופניים עכשיו, השתמשת ואתה זהו. אז מה? שומר סחר. טוב, לא משנה איזה מה. על כל מקרה, זה הוויכוח ביניהם. ועכשיו רוצים לדעת מה להלכה. באמת, בכדי להבין את הדברים, בואו נקדים איזה הקדמה קצרה. מה זאת אומרת הקדמה קצרה? אנחנו ננסה קודם כל להבין את הדיני, מה שנקרא, שומרים. כל הדין של שומרים, של שמירה, בעצם זה גמרא ובבא מציאה דף צדיק צד ט, לא, לא הכל, כן? חלק מהדברים שם, מה שאנחנו נראה בעזרת השם עכשיו. הגמרא וצדיק ט, דף ק, מביא על זה כמה, כמה, איך אומרים? לשונות בכמה דברים שבהם תלו, תלויים הדינים האלה. אומר, הבית יוסף מביא פה בכמה סימנים. אומר מרן בסימן רסא דא, זה בתחילת הלכות פיקדון. כותב פה הבית יוסף, ובואו נראה אולי ישר אפשר לקרוא פה את דברי מרן. מרן כותב בסימן רסא דא, סעיף ב' שומר חינם הוא שהפקיד אצלו כסף או כלים או בהמה או כל דבר לשמור, והוא קיבל עליו לשומרו. אומר מרן ואפילו לא קיבל בפירוש, אלא שאומר לו, הנח לפניי. הוא שומר חינם. עכשיו בואו נראה שמרן מביא את הדעה הזאת, אבל בעצם מרן מגלה דעתו בסעיפים הבאים, שזה לא בדיוק דעתו של מרן, שאומר לו, הנח לפניי. על כל מקרה יש גמרא שאומרת, שמה הדין הנח לפניי, הנח לפניך, הנח סתם, הגמרא מסתפקת. על כל הדינים האלה, אבל אומר מרן, אם אמר לו הנח לפניך, הוא הנח סתם, אומר אפילו שאומר חינם לא הווה, ואינו חייב שבועה כלל. כותב הרמב״ם אבל מחרים על מי שלקח פיקדון שלו ויחזירנו לבעלה וכולי, כן בן אדם עושה את עצמו כאילו לא יודע, אבל אומרת הגמרא, אומר מרן ומכל מקום, מי שהיה מהלך בדרך ואמר לו חברו, הולך עמך אלו המנעלים ואמר לו הניחם קם על החמור והניחם שם ולא קיבלם הנפקד בידו אלא כמו שניחם המפקיד על החמור כך הוליכם ולא כשרם, והלך לו מן הצער לעצח רגליו והניח החמור עליהם הדרך ונעבדוה המנעלים אבל שומר חינם ועבר לפושע וחייב לשלם אנחנו בינתיים נשאיר את סוף הסעיף הזה של קדמרן ואחר כך נדבר עליו אבל על כל מקרה לבינתיים, מרן כתב שבן אדם שאומר לו, הנח לפניי, לכאורה זה נקרא שומר חינם, אבל אומר מרן בסעיף ה... <אז> בוא נראה. אומר את <tirmuir> הגמרא, אומר פה, תראה, אומר מרן בסעיף ה', ויש מי שאומר, שהשומר הזה מיד כשקיבל עליו לשמור, או שאמר, הנח לפניי, בנסתלקו הבעלים, מי השם יראה? חייב. אומר מרן, דעה ראשונה, ויש מי שאומר, הוא לא כותב את זה בסתם, מרן כותב את זה בלשון, ויש מי שאומר, שאם קיבל עליו לשמור, הוא אמר לו, תניח לפניי. אמרת, כן, שים את זה פה, זה בסדר גמור. אומר, והבעלים נסתלקו. אסמה פה מדבר, למה צריך לומר פה, הבעלים, יש פה אריכות גדול, אסמה, והשח, והנתיבות, למה צריך פה שהבעלים יסתלקו? מה אומר שצריך שהבעלים יסתלקו, כי אם לא, זה נקרא שמירה בבעלים. שהבעלים מתחילים לשמור ביחד איתם. השח שואל על הסמא, הוא אומר, לא מובן, הוא אומר, כתב בלשון, מה זה, ויסתלקו הבעלים, אי הם סעיף כתב, כמו שכתב הטור המחבר, לא ידענה מנהליהם הוא אומר, לא יודע מאיפה הסמא אומר מה שאמר. תמיד זה ככה. שהבעלים מסתלקים, זה <coughs> כדי לתת <coughs> את השמירה לבעלים, לא בגלל שהבעלים, שאני צריך שהבעלים יסתלקו כדי שלא ייקרא שמירה בבעלים. סילוק הבעלים, אומר השח, זה נקרא שהתחיל את השמירה. כל זמן שהבעלים לא מסתלקים, לא מתחיל השמירה, זה לא נקרא שהוא התחיל לשמור ביחד איתו. הנתיבות מנסה ליישר, אומר, אומר הנתיבות, ואפשר ליישב דברי עצמה, שהכוונה די מחר שכי אומר עצמה בסעיף קטן יא. המחילה, הנתיבות בסעיף קטניות א', ואפשר ליישב דברי עצמא שכוונתו, דמחר שקיבל השומר על עצמו לשמור, נשאלו הבעלים לשומר, שישמור את שמו, שאבי שמירה בבעלים, כיוון שבתחילת השמירה, זה התחלת המלאכה היא הבעלים ביחד איתו. אבל עדיין מחילה מכבודו לא מובנים דברי עצמא, כי גם אם נאמר שקיבל שמירה של החפץ, כל אותם, כולם, כל הפוסקים מסכימים. שהשמירה שלי מתחילה מתי שהוא מסתלק, לא מתי שהוא נמצא פה, כל זמן שהוא פה, אני לא שומר, הוא השומר. טוב, על כל מקרה, זה דברי אסמה על כל מקרה, זה לפי שיטה ראשונה של מרן. אבל מורה, כותב מרן אחר כך, אומר, ויש מי שאומר שאין או חייב עד שימשוך, ובמקום שמשיכה קונה. אומר מרן, ויש מי שאומר, ואנחנו יודעים, כללי מרן, יש yes ויש, yes, okay. הלכה, okay. כי יש ותרה, שאם אתה נתת מישהו משהו לשמור, לא נקרא שומר עד שהוא לא מושך את הדבר. אם הוא לא מושך את הדבר, הוא לא נקרא שומר. זה לא נקרא שמירה. לא, לא, לא נאמר דין שמירה, אלא ברגע שבן אדם לוקח את הדבר ומושך אותו, אז אני עכשיו נהייתי שומר של הדבר הזה. ככה כותב מרן. זה צריך להיות ברשותו, ויש, שאינו חייב שימשוך, ובמקום שמשיכה קונה. צריך להיות שמשיכה קונה, זאת אומרת, בסמטה, בצידי רשות הרבים. אבל אם זה במקום אחר, כמו כל דיני קניין, אם אתה הולך וקונה משהו, איפה אתה קונה? אתה בסמטה אתה יכול לקנות, כן, ברשות הרבים, רק על ידי הגבהה. אם לא אתה לא יכול לקנות, גם כן פה אותו דבר. ככה כותב מרן, בסימן, מרן חוזר על עצמו, בסימן ש"ז, בתחילת, אז כותב מרן שמה בסימן ש"ז אומר מרן הסוחר מחברו בהמה, זה עוד אחד מהשומרים, הסוחר מחברו בהמה, או כלים, דינו כשומר שכר, אומר מרן ויכולים המזכיר הסוחר לחזור בהם עד שימשוך, או עד שיעשה אחד מדרכי הקניין. וכן, אינו מתחייב בגניבה ואבדה עד שיעשה אחד מדרכי הקניין. מרן כותב מפורש מסתם, שלא מתחייב עד שהוא יעשה מעשה קניין. ויש אומרים, כותב מרן, שמי שמשסילק הבעל שמירתו מעליו, מדעת השומר, נתחייב בשמירתו. זה היש שאומרים פה עכשיו, לפי הכללים של מרן זה מובן טוב. מרן כתב בסתם, כמו היש שאומרים בתרא, בסימן רצדי א', ופה כתב מרן, הסתם, בסימן ש"ז, שצריך משיכה. אם אין משיכה, לא. מרן, עוד הפעם, בסימן ש"מ, בהלכות, שואל. כותב מרן, סימן ש"מ, סעיף ד', השובל בהמה חייב במזונותיה משעה שמשכה עד סוף ימי שהעלתה. מתי בן אדם ששואל בהמה חייב במזונות הבהמה חייב משעה שמשך את הבהמה, או זאת אומרת עשה מעשה קניין, עד סוף ימי שהעלתה. אומר הרמה הגאה, ויש אומרים, דלא בעין המשיכה, אלא מיד שנסתלקו הבעלים. הוא כבר נכנס להיות שומר. זאת אומרת, הרמב״ם כותב, וזה בעצם מחלוקת הראש והרמב״ם, דעת הראש זה שברגע שבן אדם קיבל על עצמו שמירה, זה כמו שאמר מרן בתחילת רצ"ד א', זה דעתו של הראש, הנח לפניי, עצם זה שאני אומר לו הנח לפניי, זה קיבלתי על עצמי שמירה, מחילה, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. עצם זה שקיבלתי על עצמי שמירה, לפי הראש, זה נקרא, שאני כבר נכנס, מה שנקרא, בתוך הנעל של שומר, אני נקרא שומר ואני מתחייב, אבל הרמב״ם כותב שלא, הרמב״ם כותב שהדיני שמירה זה רק אחרי ש... בן אדם עשה משיכה, משך את הדבר כדי לקבל שמירה על הדבר. הראש כותב, במרן מביא, הבית יוסף מביא את זה בסימן ש"ז, שמביא את דברי הראש, אומר בפרק השואל למה רב עונה, הגמרא מביא את ה... הטור כותב, ומה שכתב להתחייב בגניבה ועבדה מיד בשעת שנסתלקו הבעלים, זה דעתו של הראש, אבל המזכיר יכול לחזור בעד עד שימשוך הסוחר. אומר בפרק השואל אמר רבו נא, שואל קרדום מחברו, בקע בו כנאו. ולא מצא משאיל למהדר, מה הכוונה? אם אני לקחתי, שם הגמרא דנה, לגבי בן אדם שלקח חפץ בהשאלה, האם אני יכול לחזור? אני אומר לו, תשמע, אני צריך אה, קרדום, אני צריך פטיש, אני עכשיו צריך את זה לשלושים יום. לקחתי את זה. ההוא רוצה לחזור בו. ממתי? הוא לא יכול לחזור בו כבר, האם פה נאמר דין משיכה גם כן, או עצם זה שהשתמשתי בדבר הזה? אז פה משמע שזה שהשתמשתי ב... לא יכול לחזור בו. אז אומרת ההימרה, ופליגה רבי אלעזר, דאמר כזה שתגנו משיכה ולקוחות, כך תגנו משיכה ושומרים? ופירש הראש, דמשמע שמשך לא מצא מאד הרבה, אבל להתחייבו נשים אפילו קודם משיכה. הראש אומר, לא, נכון הדין הזה של חזרה או לא חזרה, נאמר, לגבי שאם יכול לחזור בו או לא, או אם עשה מלאכה או לא עשה מלאכה. אבל להתחייב באונסים או לא, זה לא תלוי במשיכה. זה תלוי בקבלת השמירה, לא צריך שיהיה פה משיכה. אמנם, כמו שאמרנו, הבית יוסף מפה, שהרמב״ם חולק על זה. הרמב״ם חולק על זה, הוא אמר, הרמב״ם לא חילק. הרמב״ם אומר, בכדי שהשומר יתחייב בדבר, צריך להיות שאתה... מקבל על עצמך דבר, אבל אתה עושה משיכה של הדבר, אתה עושה קניין. כל זמן שלא קנית את הדבר, אתה לא נהיית לא שומר חינם, ולא שומר שכר, ולא שואל. צריך צריך לעשות קניין בכדי שאתה תיקרא שומר, שאנחנו נגדיר אותך כאחד מהשומרים. זה דעתו של הראש, סליחה, וה... זה דעתו של הרמב״ם, אבל כמו שאמרנו, דעתו של הראש, סילוק של הבעלים זה כבר נקרא שהוא מתחייב. מרן פסק גם כן דין אחר של הראש, ואחרונים פה דנים. אומר מרן, זה מה שאמרתי לכם מקודם, אומר זה שאלה, הבית יוסף מביא את זה בסימן א', בשם הראש. ולכאורה מרן פסק את הדין הזה, שאלה לאדומי הראש, בן אדם נתן לחברו נעליים, ואמר לו, תשמע, אתה נוסע למקום פלוני, שעשה טובה, תיקח לי את הנעליים ביחד איתך. הוא אומר לו, בסדר, תניח את זה על החמור. והוא הלך, והוא שם את הנעליים האלה לחמור, החמור, והוא נסע, הלך עם הנעליים האלה, באמצע הדרך, הוא לא קשר את הנעליים, לא שמר אותם, הלך במחילה מהכבוד, זה לא מה שהוא אמר, להסך רגליו, הבן אדם הלך לעשות סרחה, וגנבו לו את הנעליים האלה. הוא אומר, מה הדין? הוא חייב לשלם. עכשיו, הבא ועוד מסבירים, אומר מה, מה דעתו בזה, הלא הראש בעצמו. אומר, שואל, אם כן, איך כתב הראש בתשובה זו, זה הנח לפנייך, והנח סתמה, זהו, זה בבית הנפקד. אומר הבן האדם הזו, לכאורה, זה, זה כמו הנח לפניך, הוא אמר לו לא, הנח, אני אפילו לא אמר לו לא הנח לפניי. הוא אמר, ויש ליישב, למה שכתב הראש, זהו בבית הנפקד וכולי. אני לא אקרא את כל השיעור, אבל... אומר פה, אצל הנ... אבל שוב, דהווה מקום המשתמר על ידי השומר, לאפוקי, לכשהוליך הנפקד את הפיקדון עמו בדרך, אשר הולך, והמפקיד נשאר בביתו. אם כן, ודאי כשהנפקד נתרצה לקבל הפיקדון לרשותו, ולהוליכו עמו, קיבל עליו. הוא יש דבר, שאם אני אומר לפני, לבן אדם, הנח לפניי, הנח לפניך, מחלוקת, הראש אומר, זה קיבל עליו שמילה או לא. אבל במקרה שאני פה עושה פעולה ואני כביכול מונע מהשומע, מהבעלים לשמור על הדבר למה? הוא שם את הנעליים על החמור ואני יצאתי ביחד עם החמור והלכתי בדרך אז מה, מה, מה רציתי לעשות בזה? אני מנעתי ממנו את השמירה ברגע שאני מונע ממנו את השמירה אז ממילא ודאי שמי שיתחייב בדבר הזה זה אני

שצריכים שיהיו צרורים ומנחים בידו, וכולי. ואם כן, מן עלי מלא לו, כיוון שקיבלם הנפקם להוליכם עמו בדרך, צריך שישרם, ולא יעזוב אותם לרגע. זה כותב הרמב״ם. יש, הפתחי תשובה מביא פה שאלה יפה. בעצם, אומר הפתחי תשובה, איך אומרים, נכון למעשה היום בימינו, אם היינו מתרגמים את זה אולי היום, או ומפה מביא, מביא שאלה, מה הדין, לדוגמה, אישה אומר, יש לה... או מה, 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 מה שמביא פה, אישה באחותה אומר לאחות שלה, תעשי טובה, תקחי את הבן לגינה, לטייל. או מבקש מאחותה לקחת את הבן שלה לטייל בגינה. טוב, עכשיו, האימא של הילד באה ונותן את דינאר לבן, אומר לאחות, הנה, תיקח אותו ככה, שישחק. עכשיו, הולכים לגינה, והזאת לא שומרת על הילד, מה שנקרא, והוא איבד את הדינר הזה. תאר לעצמך היום, בן אדם לוקח ילד, קח לך את תינוק, הוא איזה ילד מתוק, איזה ילד מתוק, הילד לוקח את ה... זה, יש לו את האייפון, שלא נדע מצרות. אה, לוקח את האייפון, מה, הוא בידיים של השנייה, והיא יודעת שזה. בגעד, בום, זורקת לזר הרצפה. עכשיו, מה הדין? מי צריך לשלם על זה? זאת בעלת האייפון אומר לה, מה את לא רואה, זה אצלך ביד שלו. אז זאת שהילד ביד שלה אומרת, מה את רוצה ממני? את רואה אותו כמוני, את הסכמתם לתת את ה... אומר פה הרב, זה היה הסיפור שם, הוא אומר פה, הפתחי תשובה מביא בשם הרב צמח צדק, אומר, מה הדין במקרה הזה? אומר האחות הזאת היא פטורה מלשלם. למה? זה כמו כמועבדה מדעת. אומר האמא, סליחה מהביתו, מה מה היא טיפשה. מה את נותנת לילד לשחק עם דינר. את נותנת אה, כלי קריסטל או לא יודע מה, איזה דבר יקר, ואת נותנת לה לשחק. עכשיו, אני לקחתי אותו לגינה לטייל. נכון שאני לקחתי אותו לגינה לטייל ביחד איתי, אבל מה, אני צריך לשמור על הכלים שאת מביאה לו? אומר הפתחי תשובה, מביא על זה. שיש מי שחולק, אבל אומר, אחר כך מביא בשם מרא או צמח צדק, שמביאים ראייה, הגמרא, בסימן שמ"ט בהלכות גנבה, מביא, מה הדין לגבי אישה שהשאילה כלי מחברתה, ונגנב את זה ממנה, האם בעלה חייב לשלם על הכלי הזה? אז שמה, מרא מביא, שהבעלה נהיה שומר. שומר הדין אתה רואה, שברגע שאתה יודע ש... הוא לוקח דבר, אז אתה, אשתו לקחה משהו, הוא מחלק, הוא אומר זה לא אותו דבר, שם בעל בנכסי אשתו הוא כמו לוקח וזה משהו אחר, אבל פה לגבי הדבר הזה, אין דמיון לדבר הזה, אלא אומר ודאי שהדין, דין אמת, שכמו שכתב שם הצמח צדק, שזאת שלקחה את הילד לטיול, היא פטורה מלשלם, למה? כי זה לא נקרא קניין, מה היא קנתה פה את הזה? זה אומר יותר מזה. אפילו שבאמצע היא לקחה את הדינר מהילד, ראתה, ש, איזה דינר, יפה, קר, אפילו ראתה את הדינר, והחזירה את זה לילד, היא לא זרקה אותו לפח, לא, היא החזירה את זה לילד, ואחר כך הילד איבד את הדינר הזה, הוא אומר, לא משנה, מה תגיד, אולי היא קנתה את זה, הוא אומר, לא, הוא אומר, באה מטענה, מה הטענה שלו, הוא אומר, זה כמו אבדה מדעת, הוא אומר, בן אדם שנותן לילד קטן, דבר לשחק, סליחה, הוא טיפש. מה אתה נותן לילד קטן? אז הוא אומר, אכן ההוא, זה לא נקרא שהוא קנה את הדבר הזה. הוא לקח את זה מהיד של הילד, זה שום דבר, זה לא עובד שום דבר. אבל על כל מקרה, נחזור לענייננו, כמו שאמרנו מקודם. אז הנה אנחנו רואים, איך אומרים פה בדברי הראש, בדברי מרן, שבכדי שאנחנו נתחייב בדיני קניינים, אנחנו צריכים לעשות מה שנקרא, בדיני שומרים, מחילה, אנחנו צריכים לעשות, לבוא ולעשות קניין. זה שאתה מק... לוקח את הדבר, ואתה קונה אותו, ואתה לוקח את הדבר הזה. זה מרן. אבל, יש כאן מקום לוויכוח, אחרי פחות או יותר, שאנחנו מבינים מה הדינים של השומרים. עכשיו, פה, לכאורה, הבן אדם הזה, איזה סוג של שומר, okay. הוא לא עשה קניין, לא עשה שום דבר. מה עשה באופניים האלה? נכון, קישר, קשר את הזה, הוא לא עשה שום דבר. לא, לא עשה קניין, לא עשה שום דבר. אה? השתמש שלא נדאג? השתמש... השאלה היא כזאת, האם אני נקרא שאני השתמשתי בזה, או אני, להשתמש בו זה לקחת את האופניים ולנסוע עם האופניים שלך. אבל אם אני עכשיו לוקח חבל ואני קושר את זה מסביב לאופניים שלך, אז אני השתמשתי באופניים? אני לא, לא השתמשתי באופניים. עשיתי שימוש באופניים? לא עשיתי שימוש באופניים. אני השתמשתי באופניים שלך, מה שנקרא בתור עמוד. אבל לא, לא, עכשיו, בוא נראה, אומר פה, אתם, אני אתן לכם שאתם תחליטו. למה? כי יש פה, יש פה נתיבות. מרן, כמו שאמרתי לכם, בסימן ש"מ, מרן כותב, כמו שאמרנו, השואל בהמה חייב במזונותיה משעה שמשכה עד סוף ימי שאלתה. תראו פה הלשון, רבותיי, של הנתיבות. אומר, משעת שמשכה, אומר הנתיבות, ויש לעיין, בשואל שלא משך, וגם לא היה סילוק שמירה, ונשתמש בה, כגון ששאל ספסל לשב עליו, בחצר המשאיל, ואצל המשאיל, או ספר ללמוד ממנו, ולמד ממנו, בלא הגבהה ומשיכה, ונאנס מידו, אם נתחייב. מה הדין, בן אדם לוקח ספר, עכשיו הבן אדם, בעלים של הספר נמצאים פה. ועכשיו, אין פה דין של בעליו אמו, כן? ש, שנבין את זה טוב, אני אה, מקדים הקדמה קצרה, שאנחנו נבין את ההלכה הזאת. הרבה פעמים אנשים טועים, בדין של בעליו עימו. אנשים חושבים, מה זה נקרא בעליו עימו? כתוב בפסוק, בעליו עימו לא ישלם. מה זה בעליו עימו? מה, שהבעלים נמצאים ביחד איתו? לא נכון, רבותיי. בעליו עימו הכוונה, עימו בעליו. בפעולה, עימו במלאכתו. זאת אומרת, שאני ברגע שלקחתי דבר מסוים, <אז> לקחתי, הלכתי לבן אדם, אמרתי לו, תשמע, תעשה לי טובה, תעשה לי כוס תה. אפילו, כן, תביא לי כוס מים, כמו שאומר הגמרא, תעשה לי כוס תה. לקחתי רכב בהשאלה מהחבר שלי, ואמרתי לו, לא, תעשה לי אותו, תקפיץ אותי לבית לפני שאני לוקח את זה, תקפיץ אותי. אז מעכשיו אני התחלתי להיות שואל, אז שמה נקרא אמו, אמו ממלכתו, זאת אומרת שאתה עושה מלאכה בשבילי, בשעה שאני לוקח, או אפילו לפני כן כבר היה עושה מלאכה, אבל אחר כך לא. אבל אם היה עושה מלאכה ביחד איתו, זה... אבל פה היה, הבעלים היה ביחד איתו. אבל הוא לא ממלכתו, דע לי והם נמצאים איתם, אז אין פה פיטור של בעליו ואימו. אז עכשיו אני באתי ולקחתי את הספר, לא הגבתי אותו ולא משכתי אותו. ומה אני עושה עכשיו? יושב ולומד בספר. יושב ולומד בספר, באמצע שאני יושב ולומד בספר, לא שמתי לב, נטרח, נתפס לי השרוול של המעיל, קראתי את הספר הזה. קראתי בצורה, אי אפשר לתקן, לא משנה מה. עכשיו מה הדין? אני, בוא הבן אדם יגיד לי, תשמע, שואל חיה בכל. אתה שואל חייב הכל, שלם לי על הספר, אני אבוא ואומר לו, נחילה מכבודו, אתה לא למדת הלכות. מרם פסק להלכה, שבכדי ששואל יתחייב בדבר, מה צריך לעשות? משיכה. אם לא משכתי את הספר, אז אני פתור, מה אתה רוצה ממני? או אותו דבר, ספסל לשבת. בן אדם לקח מחברו ספסל לשבת, אז עכשיו לא מדובר שהספסל נשבר לבד, כן? מתה מחמת מלאכה. מפה רוצים להביא רעייה, ביתה מוחמד מלאכה, לא משנה, לא, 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 לא ניכנס עכשיו עוד מעט, אולי נראה הפתחי חושן מביא משהו. אבל הבן אדם הזה עכשיו, שהוא השתמש בספר, או שישב על הכיסא, הכיסא הזה נשבר, הוא בא ויגיד לו, תשמע, מה אתה רוצה ממני? אני שברתי אותו, נגיד ששברתי אותו בצורה כזאת, שאני, בן אדם כבד מאוד, או ישב על כיסא, כן, אתה רואה, כי הכיסא רעוע יושב עליו, שבר את הכיסא. הוא אומר, מה, איך עכשיו? שברת את ה... נשמע, נכון, שברתי, אבל אני לא, לא משכתי. ביקשתי ממשלה בהשאלה, ונאנס על ידי. קרה לי אונס. אם אני שברתי אותו במשקל, יכול להיות ששם זה אולי מזיק בידיים. זה קצת יותר גרוע מפושע, כן, מזיק בידיים. אבל עשיתי פעולה, שמה שנקרא, לא שמרתי על הספר. בעוד שאני יושב, באו גנבים וגנבו את זה. ששואל, חייב, גם בזה. עכשיו, הוא אומר, הוא אומר לו, תשמע, זה נגנב מתחת היד שלך. למה אתה לא משלם את זה? הוא אומר, תשמע, אני פטור, מה אתה רוצה ממני? <עוד> אני לא משכתי את ה... אומר פה הנתיבות. אומר מיד, אם נתחייב, ולפי הניעודתי, זה ודאי חיה בזה. אומר הנתיבות, ודאי על כזה דבר, הוא חיה בזה. בראיה, אומרת ההימרה מבא מציעה, דף צדיק טד. דאמר, דאמר רבו נא שואל קרדום מחברו, בקע בו כנאו. וכתב השיטה מקובצת שם, מטעם משיכה, מחיה באונסים, אף לא תקנו בשמך בשומרים, לאותו מנדיאמר, כן? ומכל מקום חיה באונסים משום לקבלת הנאה של שואל, הווי ככסף. זה שהשואל הוא נהנה בדבר, הלו מה הדין של השואל? למה שואל, מה הסברה של השואל? שאנחנו אומרים שואל חיה בכל, למה? כי כל הנאה שלו, כל הנאה שלו. אז פה, הבן אדם הזה, הוא נהנה מהכיסא, הוא נהנה מהספר. ברגע שנהנת מהספר, נהנית מהכיסא, בהנאה שווה כסף, אז אני, אתה צריך לשלם. ובהנאה הזו מחייב עצמו בחריות. ולפי זה לרב הוא נא בבוקע וכו', חיה באונסים, ואפילו בלא משיכה. דהאי כהנאת שימוש, דהאי כקבלת כסף. אומר דה, אומר נתיבות ולפי זה, הנח פליגה, הרב הוא נע בסבירי הלדת, תקנו משיכה ושומחרים. סבירי הלד אפילו משיכה קניאה, אבל בדי דסביר הלדה ואוקי גם כן קונה. דלא מצינו שעולקים בזה, דאפוש פלוג ת'רמי אפשנה בעוד, יש ישתם בשום פוסל וכולי. אז אומר הרב, גם על ליבם מרן, מרן כותב, נכון שמרן כותב שאנחנו צריכים משיכה, אבל מתי אנחנו צריכים לעשות משיכה בדבר? אנחנו צריכים משיכה בדבר, בדבר שדרכו של השימוש של הדבר הזה הוא על ידי שאתה מושך אותו. אבל אם השימוש של הדבר הזה הוא לא מחייב אותי משיכה, אני יכול ליהנות מהדבר הזה גם בלי משיכה. אם בן אדם בא לחברו ואומר לו, הנח לפניי, מה זה הנח לפניי? תשים את זה לפניי בסדר. זה כמו שאומרת הגמרא, הנח. ואנתר, זה, זה הנח, הבית קמח, הגמרא שם מביאה, שאחד אומר לחברו, תשמע, אני יכול לשים את זה בבית שלך? תשמע, הבית שלי פתוח. ברוך הבא. אז זה אומר שאני אשמור לך את זה? לא אשמור לך את זה, ברוך הבא, בוא תיכנס. הבית קמח, תיכנס. אבל זה לא הנח ואנתר, שאני אשמור על זה. אבל זה בדבר שאני צריך, על זה, איך אומרים, שמירה, צריך לקחת, לשמור או משהו. אבל ברגע שאני שואל, ואני בא להשתמש בדבר, ואני יכול להשתמש בדבר הזה, בלי לעשות את המעשה משיכה, כי זה דרך של השתמשות בצורה כזאת. אז ודאי שעל זה לא נאמר הדין, גם מרן יודע שאנחנו לא צריכים פה שיעשה משיכה. ככה כותב הנתיבות. הרב פה מביא את דבריו של הנתיבות. אומר אומר הרב, כשם שנחלקו הפוסקים, ממתי מתחיל חיוב השומרים, כך נחלקו וחיוב השואל, אם צריך קניין. כן? יש עוד דין בשואל, האם צריך קניין, לא את זה, מהדין הזה לקח את הקרדום לחפור, על כל מקרה מרן לא חילק בזה, יש פותקים שמחלקים. אומר, במקום שהתחיל להשתמש בו, יש אומרים שחייב בלא קניין. אומר, מי שהתחיל להשתמש בו, חייב בלא קניין, ואפילו לא נסתלקו הבעלים משמירה. אומר פה הרב, זה נתיבות המשפט, כגון שישב על ספסל בחצר המשאיל. או שלמד בספרו, ולא הגביה ולא משך וכן כתוב סימן ש"ו לגבי סוחר משום שהתחלת השימוש שווה כהנאה דחשיב ככסף ומה שאמרו משיכה קונה היינו משיכה ולא השתמשות מה שאנחנו אומרים שמשיכה קונה שאנחנו פוסקים להלכה שצריך משיכה כדי לקנות זה כשאתה מושך אבל אתה לא השתמשת בדבר הזה אתה לקחת את הפטיש לקחת קרדום, לקחת את המברגה, לקחת מחבר, לא משנה מה לקחת, אבל לקחת את זה ועדיין לא השתמשת בדבר הזה, רק מה? משכת. ברגע שמשכת אתה כבר התחייבת, למה? כי זה כל דיני שמירה. אבל אם כבר השתמשת, הצלחת להשתמש בחפץ בלי למשוך אותו, הוא אומר גם כן זה חייב. הוא אומר לא ייתכן שלא יהיה חייב, השתמשת ולא תהיה חייב, זה, זה גם כן נקרא קניין. אבל בהשתמשות לבד מתחייב לכולי עלמא ומשמש שאף לעניין שלא יוכל לחזור במועיל טוב זה בא לומר את גם כן לדבריו של הראש האם גם לא יכול לחזור הוא אומר גם לדבריו של, של, של הראש שלא יכול לחזור הבעלים מהשאלה של הדבר הזה אומר אבל במתחת פיתים סימן ש"ו וכן ברשות אמרי יושר כתב שדברי השיטה מקופסת בסוגיה דטבח וכולי, משמע דלא כאן נתיבות. יודע צריך לראות שם את הסוגיה, אבל הוא מביא על זה מחלוקת, דלא כאן נתיבות. הוא אומר, אמנם הוא בשבילי דוד, פרק נזקי האדם וכולי, הביא בשם אביברי מינה שכתב להוכיח כדעת הנתיבות המשפט, מאה סימן שפ"א שכתב הרמה, וישיות האפספסל פטור משום מית המלאכה וכולי. הרב מנסה להביא כמה ראיות, בנתיבות המספר לא דן אלא עניין חיוב נשיא, או אז להוכיח משם וכולי. על כל מקרה, כמו שאמרנו, דעת הנתיבות ודאי שחייב, אמנם מביא שיש מי שרוצה לחלוק, רוב האחרונים לא מסכימים ככה. ראיתי דיון באחרונים, האם עכשיו, תקשיבו טוב רבותיי, אני מנסה פה להגיד איזה חילוק קצת דק, שנכון שאנחנו אומרים פה ששימוש, גם אם לא משכת, זה נקרא שימוש וזה נקרא קניין. ברגע שזה נקרא קניין, אז ממילא אתה מתחייב. השאלה היא, השימוש הזה שאני בא להשתמש בו, האם צריך להיות שימוש של הדבר, <אח> או שימוש הכוונה, מה הכוונה על הדבר? לא שימוש של הדבר הזה, דהיינו. ספר, השימוש שלו, זה כדי לקרוא בו. אבל אם אני השתמשתי בספר, לדוגמה, כן? בוא נגיד, עזוב, זה לא ספר תורה. אבל השתמשתי בספר, הכוס שלי, יש לה פה איזה בקע. ואני עכשיו רוצה להשתמש בספר כדי שהכוס יעמוד ישר. האם גם על הדבר הזה נקרא שימוש, או זה לא נקרא שימוש? למה? כי שימוש, אתה אומר, זה נקרא הנאת ממון. ברגע שאתה משתמש בו בדבר שדרכו להשתמש. בנכון, לא עשית קניין. הלו בדיני שומרים, אנחנו חייבים לעשות פה קניין. יפה מאוד. זה נקרא שימוש של הספר. טוב, פה, שאתה שמת אותו על הראש שלך, אתה הרמת אותו, הגבית אותו, זה בעיה יותר. לכן אני הבאתי דוגמה, שאני משתמש פה בספר בשימוש ש... אין דרך להשתמש בספר. למשל, אמרתי, יש לי פה איזה חור בכוס, לא חור שיוצא מים. או, אתה אומר מה אכפת לי למה. אתה אומר מה אכפת לי למה, ובדיוק זה מה שאמרתי. אני בא להגיד פה איזה חילוק דק מאוד, שאחרונים, אחרוני זמננו דנים בדבר הזה, שאם השימוש שאני בא לעשות פה, נכון, זה שימוש. אה? נכון, ביקשתי, כן. אני לא, זה לא נקרא להתחכם. רגע, רגע, רגע. אם אני ביקשתי... שנייה, שנייה. שנייה, אם אני ביקשתי ואני לא הרמתי. לא ספר. ביקשתי את הסרגל. ביקשתי ועדיין לא הרמתי אותה, גם מה שאתה הסכמת. ולפי מה שאמרתי, לפי מרן, גם אם אתה הלכת מפה, אם אני לא הרמתי את הסרגל, אני לא קניתי אותו. <מח> נכון, ביקשתי, ביקשתי, אז מה אם ביקשתי? אבל כל זמן שלא עשיתי קניין, <מח> אם לא עשיתי קניין, <מח> אני לא, לא קניתי. אבל עכשיו, אבל עכשיו, תקשיבו טוב רבותיי, תנסו להבין טוב טוב, טוב את, את, את החילוק פה. זה אמרתי לכם, זה דק מאוד. תנסו להבין פה את החילוק. אבל עכשיו, בא הנתיבות ומחדש לנו, שגם אם אני השתמשתי בדבר בלי להגביה, בבלי למשוך, מה הדין? זה נקרא <שימוש>, שימוש, והשימוש הזה, זה מהווה הנעת ממון, וברגע שיש הנעת ממון, אדוני, יש הנעת ממון, אתה חייב לשלם. אבל בסדר, אני אומר את זה כשהשתמשתי, בדרך <שימוש> להשתמש בו, ספר, לקרוא בו, כיסא, בכדי לשבת עליו. אבל כשאני משתמש בדבר הזה בצורת עקיפה, השתמשתי, יכול להיות, כמו שאתה רוצה לומר, שיש פה איזה ענת ממון. תשמע, אני הייתי רוצה הולכת לקשור את האופניים במקום אחר, אולי יש בזה. אבל מצד שני, אני לקחתי פה את האופניים שלך והשתמשתי בה שימוש. נכון, עשיתי בה שימוש, אבל את השימוש שעשיתי, לא עשיתי שימוש כדרך המשתמשים. אופניים להשתמש בה זה לנסוע על האופניים. זה לא משתמשים בדרך כלל באופניים בכדי לקשור אותה בעמוד. אז פה השאלה היא, פה מה יגיד הנתיבות? האם הנתיבות יגיד לנו, לא, מה שאני התכוונתי הנעת ממון, וזה נקרא קניין. זה ברגע שהשתמשת בו כדרך שמשתמשים בו. נכון, לא, לא משכת, אבל מאחר שמשתמשים בו בדבר הזה בצורה הזאת, זה נקרא קניין. אתה חייב או לא? ברגע שזה כמו הנעת ממון. האם הנעת ממון זה נקרא הנעה גם אם השתמשתי בלא כדרך שמשתמשים בו? אז לכן קשה, אני אומר לכם, שמעתי דיונים לפה ולשמה היו כמה מהדיינים מה, מה שפחדו, מה שנקרא, לחייב אותו. פחדו לחייב אותו, למה, איך אומרים, החילוקים פה דקים מאוד. אמנם, כמו שאמרנו, ודאי שיש פה גרמה, נכון שגרמה בנזיקים פטור, אבל כמו שהזכרנו כמה פעמים, פטור בדיני אדם, בחיי בדיני שמיים, גם צריך לבדוק איפה היה המקום שנשארו האופניים. אם באמת זה מקום ששם בטוח שמגיעים שם גנבים בלילה, אז זה יכול להיות שבזה בגדר של גרמי, זה לא גרמה, כן? כמו שהבאנו כמה פעמים מחלוקות בין החרונים, הגאון, השח, מה ההבדל בין גרמה לגרמי? אז זה או שזה היזק בטוח, או זה היזק מיידי. נכון שיכול להיות שפה לא היזק מיידי, אבל אם זה היזק בטוח, אם זה מקום שאין, מקום שכל לילה מה אתה משאיר דבר בעל ערך, בבוקר <שמע> אתה מגיע למקום וזה, אז שם יכול להיות שזה בגדר גרמי, <שמע> שאם בן אדם השאיר, גרם לחבר שלו להשאיר את האופניים במקום כזה, שוודאי יגנבו לו את זה בלילה, יראו כזה דבר בלילה, אין ספק שיגנוב, אז יכול להיות ששם יש הבעיה של גרמי, אבל אחרת, מאחר והדברים הם קצת זה, קשה מן הדין לבוא ולחייב אותו. בעוד שעוד מביא שיש חולקים על דברי הנתיבות, אמנם משמע רוב הפוסקים כדברי הנתיבות, אבל אה, איך אומרים, עדיין יש מי שחולק, ופה ניתן לומר מה שאמרנו, שהשתמש פה באופניים בלוא, שלא כדרך המשתמשים, אז יכול להיות שקשה לנו מה שנקרא לחייב אותו. יחד שלא משאיר את השלושים עוד שם, והם גונבים לשימון. הפוך, לא, יבוא שישי פה בעל אופניה פשוטות. יגידו, אני דובר אותך, כי מלא אופניה שלך שגונבים אותם, לא גונבים את שלי. טוב, לא, זה לא טענה. זה לא טענה, זה מה שאמרנו לפני כמה שבועות. זה על אותו אחד שברח עם המפתח ונחבא לו האוטו, אתה עשית לי נזק ואתה רוצה שעכשיו אני אקח לך. אז עכשיו, זה באמת שאלה, מה שאתה שואל זה שאלה. אם היה בא ראובן, וזה, האם, האם ניתן לומר, עביד איש דינה לנפשי, בן אדם יכול לעשות דין לעצמו, מתי שהוא הוא, הוא רואה שאם לא יגנבו לו את האופניים, יכול להיות שאולי כן, באמת, אולי באמת, מעיקר הדין היה יכול לה, לקחת מזה, ומה יגיד לו, אתה שים את ה... כן, יכול, יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות שהיה, ישלם לו, כן, נכון מאוד, ישלם לו על המעול, ולשאר יכול להיות שפתו, והיה אולי כן יכול לבוא ולעשות את הדבר הזה. טוב, זה לגבי <gibberish> ה... <gibberish> <gibberish> <gibberish>